מגיל קטן אני חשבתי איך לשנות את העולם הזה, איך אנחנו יכולים לשפר את המצב, כי התחלתי לראות את הבעיות ואת את הכאבים בעולם. אני איתן שישקוף ואני שמח להיות איתכם, לבלות קצת זמן בכתבי הקודש ו ובעניינים משמעותיים בחיים. אני מדבר איתכם מארץ ישראל. תודה על ההשתתפות שלכם. אז מאשר שחשבתי על זה וגדלתי כמוכם, ראיתי עוד ועוד את המצב של אנושות, שאנחנו שבורים ויש פשוט כל כך הרבה בעיות שאי אפשר לפתור אותם ככה בדרך הידיים והכלים שלנו. אז היום אני רוצה לדבר על על השאלה הזאת, למה אני חי, למה אתה חי, מה המטרה של חיינו. ואני יודע ש יש פשוט הרבה אפשרויות בחיים, נכון? יש המון כיוונים, פילוסופיות, דתות, מטרות ודרכים שאנשים יכולים להשקיע את הזמן הזה, את הזמן שלהם בחיים. אבל השאלה היא, למה אלוהים ברא אותי? ואם אפשר לומר, ואני טוען שזה הכי חשוב, למה הוא קורא לי? וכדי להבין את זה אני רוצה לדבר על בן אדם מפורסם בכתבי הקודש, בן אדם שאני חושב ששמעתם עליו, משה. ואני לא רוצה לדבר בגדול על התורה שלו, למרות שהסיפור שלו נמצא בתורה, במיוחד בספר שמות. אבל הייתי רוצה לדבר על העובדה שמשה מצא את משמעותו החייו דרך הרצון של אלוהים לשלוח אותו לשחרר את עם ישראל. ואני רוצה להציע לכם ולעצמי שזאת גם הקריאה שלנו. בוא נסתכל על משה. בהתחלה אנחנו רואים שהוא גדל במצרים והחיים היו נוחים, הוא היה בבית של פרעה, כתוצאה מכל הסיפור שידוע לכם, ש הבת של פרעה מצאה אותו בנחר נילוס והיא הוציאה אותו, היא הצילה אותו, ואז הוא גדל בתוך הבית, בית מפואר, בית עשיר. הכל היה בסדר עד שהוא ראה את הייעוד, את המצב של העברים, של העם שלו. ואז הוא הגיב פתאום, והוא כתוצאה מזה הוא הרג את המצרי שנתן מכות לעברי. אז הוא כתוצאה מזה הוא ברח, הוא ברח ממצרים. 40 שנה הוא היה במדבר, 40 שנה, זה הרבה זמן. 40 שנה הוא היה לו זמן לחשוב, מה עשיתי, למה ברחתי, מה יש לי פה, מי אני, למה נולדתי. אני חושב שהרבה מאיתנו שואלים את השאלה הזאת, למה נולדתי? במיוחד שאנחנו מוצאים את עצמנו בדילמה. אנחנו רואים שאנחנו במבוי סתום, אנחנו לא יודעים, אוקיי, איך אני יכול
ככה לשנות משהו, כי אני לא אוהב כל כך מה שקורה עכשיו. אז משה, הוא למד מהמצב הזה במדבר. הוא למד תלות, תלות באלוהים. הוא למד שהוא לא היה יכול לפתור את הבעיות דרך הכוח שלו, דרך המוח שלו. הוא היה מאוד, מאוד תלוי, תלוי באלוהים. וזה המפתח הראשון אולי, שדרך ענווה, דרך המידע, דרך ההבנה הזאת, שאוקיי, אני רוצה לעשות משהו משמעותי בחיים, אני מקווה שאתם רוצים, אבל אני לא יכול לעשות את זה לבד. אין לי מספיק כוח. אז אנחנו יודעים שפתאום, תוך כדי העבודה שלו כרועי הצון, אז אלוהים הופיע עליו דרך הסנה שהיה אש בתוך הסנה, אבל האש המשיכה, והסנה לא נעלם, לא נבער, לא נשרף עד הסוף. ואז אלוהים דיבר עליו, הוא אמר, משה, אני שמעתי את זעקתם של העם שלי. אני הייתי רוצה לקרוא את זה, כי זה די דרמטי. אני קורא משמות פרק ג' ופסוק 7. ויאמר אדוני, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגשיו, כי ידעתי את מכאוביו. וארד להצילו מיד מצרים ולהעלתו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני, החיתי, יבוסי, פרסי, חביבי ויבוסי. ואתה, הנה זעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לחצים אותם. ואז הוא אמר את זה כתוצאה מכל מה שאלוהים ראה של הסבל של ישראל. אז פסוק 10, ואתה לך משה ואש לך אל פרו והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. מה זה? זה אומר שאלוהים דיבר אל משה באופן אישי, והוא אמר, משה, אני רואה את הצורך של עמי, וכתוצאה מזה אני שולח אותך. אופה, האם זה אפשר שהוא רוצה לשלוח אותי או אתכם כדי לשחרר את ישראל, או איפה שאתם גרים? יש גם אנשים שסובלים, יש גם אנשים שצריכים עזרה, יש גם אנשים בעבדות. כל ישראל הייתה בעבדות אז במצרים, ואלוהים דיבר אל בן אדם אחד, רק בן אדם אחד, בן אדם שהוא כבר הרגיש שהוא איבד את ההזדמנות לשנות היסטוריה. אבל אלוהים אמר, משה, אני שולח אותך כדי לדבר עם פרו, בן אדם הכי חזק, הכי סמכותי בכל העולם, ואז אני אשחרר את עמי. וואו. זה פשוט, כל פעם שאני קורא את זה או חושב על זה, זה פשוט תופס אותי, ואני רוצה להציע לכם משהו. אני משוכנע שאנחנו, כל אחד מאיתנו פה, בכדור הארץ לסיבה, והסיבה היא כדי לשחרר אנשים מעבדות, לשחרר אנשים מחטא, לשחרר אנשים מכל הקבלים שאנשים ככה. אנחנו רואים את זה, אתם רואים את זה כל יום. ואז אלוהים קורא לנו והוא אומר, הביבי, בן, בת, אני הבאתי אותך, אותך לעצמי.
כי אני רוצה להשתמש בך, אני רוצה להשתמש בך כדי לשחרר אחרים, כדי לברך, כדי להביא אותם את חיי. וואו, איזו קריאה יש לנו. אבל איך להשיג את זה? איך להצליח? זה לא דבר פשוט. אז אני רואה שהדבר הראשון זה לשים את חיינו לפני אלוהים. לשים את חיינו כביכול על המזבח. ואולי אתם זוכרים בחיי אליהו הנביא, שעד שהוא שם את הקורבן על המזבח, האש לא נפלה. אבל ברגע שהוא נתן את הקורבן על המזבח, אני מדבר על הר קרמל, שזה לא רחוק מפה, אז האש נפלה, הכוח בא, הנס בא. אז חבר'ה, כנראה שזה עלינו לשים את חיינו על המזבח, להיות קורבן חי, ואז האש תבוא. ואז הנסים והנפלאות והדברים הנפלאים שאנחנו רוצים לראות, והשינויים ופריצות דרך בחיים של אנשים מסביבנו, יכולים לעבור. אבל זה ראש וראשונה, זה עלינו לתת את חיינו לאלוהים ללא תנאים. אז אתם יודעים את הסיפור, משה ואהרון הם הלכו לפרעה, והם התחילו לדבר עם פרעה בצורה מאוד מאוד חזק, מאוד חזקה. אבל פרעה, הוא התעקש, והלב שלו היה קשה כמו אבן, והוא פשוט, הוא לא היה גמיש. אז זה דרש את היד של אלוהים, שכמו שכתוב, עם יד נטויה, כן? ועם הכוח של אלוהים. אז מה שמשה ראה, שזה היה כתוצאה מהיחסים שלו עם אלוהים. כי בהתחלה משה לא היה בטוח, אם אתם זוכרים, הוא אפילו התווכח עם אלוהים. לא, אני לא יכול, זה לא בא לי, אני לא מספיק. אבל אלוהים אמר, לא, אני בחרתי בך, ואני בטוח שזה בדיוק מה שאלוהים אומר לך ולך היום. אני בחרתי בך, אני בחרתי בך, בכוונה. אתם חושבים שאתם לא יכולים, אתם חלשים, אתם לא מספיק מלומדים, אין מספיק ניסיון וכו' וכו'. אבל זה לא זה, זה תלוי באלוהים. ואז אלוהים רוצה לפתח איתנו אמון. הוא רוצה לחזק אותנו בקטע הזה שאנחנו בוטחים בו. אז תראה, אני לא בוטח בעצמי כל כך, אני מכיר את עצמי, אני לא רואה בעצמי את היכולת, את התכונות, כדי לשנות את העולם מסביבי, כדי לשחרר אנשים מעבדות. אבל אני כן רואה באלוהים את היכולת, וזה הבסיס. הבסיס היא האמונה שלי באלוהים, הבסיס מה שאני רואה בישוע המשיח, שישוע לקח על עצמו את חטאינו, שישוע שבר את הכוח של החושך מחיי. ואז מה שאני מביא למישהו אחר זה לא אותי, אני לא מביא את הכוח או התכונות או ההישג של איתן. אני מביא את האהבה של אלוהים דרך המשיח, ואני מביא את השחרור דרכו. ישוע אמר שהאוכל שלו היה לעשות את רצונו של מי? הוא ששלח אותי. והוא אמר את זה הרבה פעמים. הוא אמר, אני לא מחפש את הרצון שלי, אני מחפש את הרצון של מי ששלח אותי.
בסוף הוא אמר משהו מאוד חשוב לנו. כפי שהאב שלח אותי, גם אני שולח אתכם. וואו, חבר'ה, זה מדהים. אם אני חושב שישוע שולח אותי כפי שהוא נשלח על ידי האב, זה פשוט, זה מביא אותי לשמחה והתרגשות. כי אני רוצה שאלוהים ישתמש בי, אני רוצה שאלוהים ישלח אותי כמו שהוא שלח את משה. לא מפני שאני רוצה שם גדול, יש לו שם גדול, אני לא צריך שם גדול, אבל אני רוצה לשנות את העולם הזה. וסוף סוף מצאתי את הדרך, אז אני מקווה שזה גם עוזר לכם לראות את עצמכם ככלי ביד של אלוהים, שהוא רוצה לשלוח אתכם לא כפי הכישרונות שלכם, אלא כפי הכישרון ורצון שלו, כי הוא השולח. תודה רבה.